רוח הלחימה של צה"ל מכה במלוא עוצמתה את עזה. אנחנו נכה מכה ניצחת באויבים שלנו. זאת המשימה שלנו היום, ואנחנו נחושים מאוד להשיג אותה. מחלוני אני רואה רחוב דימונה גואה, ואנשים לעבודה יומם הולכים, ותינוקות של בית רבן עם הילקוט שעל גבם, ובידיהם כמה אלפי הדס פורחים. אנחנו נמצאים על הציר מדרום פתאום זה בא ומתבהר, ולעצמי אני אומר 2, 3, שם גר. לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. מחלוני אני רואה מטוס ממריא, מטוס טועה, ומתחבא בעננים הרחוקים. העם בגבכם, סומך עליכם, בטוח ביכולתכם, צאו להתקפה, בהצלחה, סוף.